אבל למה שיחקרו אותם? אני רוצה להספר לך סיפור. מהנקודת מבט שלי. <coughs> בוא, נ... אני מוזיקאי, אני מופיע, ובוא נניח שמחר ברוס ספרינגסטין, כן? כן? יש אפשרות שאני אעבוד איתו יום אחד. וואו. אני אתה אני לוקח אותי להופעה. אני אקח אותך להופעה, ואז... אה, לא יודע, התמלוגים של ארצות הברית נותנים לי לעבוד, ואני בודק ואני יודע שאם אני אבדוק את ברוס פרינסטין, הוא לעולם אני לא אעבוד איתו, ואני אישית לא מבטל על החלום הזה לעולם. לא בטוח שאני אבדוק את ברוס פרינסטין. בוא, אני... תקשיב, אתה השווית אתה עכשיו את האחים עופר לברוס פרינסטין. לא, אבל באמת, אני השוויתי... באמת, זה שבטי, צלם בהיכל, אני, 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 אני כמה הולך. אני אומר לך, אני כמה הולך. אני השוויתי דאגתו של אדם לקריירה העתידית שלו. רגע, רגע, אני לא אבדוק אותם עכשיו, כשאני אצא מפ אתה יודע, כשחילטתי ערבויות לאחים עופר, אגב, ביום הראשון שלי בתפקיד, חילטתי ערבויות בנקאיות לאחים עופר, לפישמן, לדנקנר, לבורוביץ' ולגנרל... לקחת ולטנר... להם את הכסף? מה זה חילטתי? כן, לקחתי להם את הכסף. כן, לקחתי להם את הכסף. והם לא הולכים טלפונים ועשו, מה האיש הזה עושה? או, אז אחרי שבוע, שבוע, נחת אצלי במשרד מישהו שהיה הבוס שלי הראשון, אני לא אגיד את שמו כי אני מכבד אותו. היה הבוס הראשון שלי. אתה יודע, כשהבוס הראשון שלך מתקשר, אתה בטח תקבל אותו, נכון? נכון, לא יהיו לי בוס מסור. זה סוג של נכון. זכרת לו לוחזת נכון. נעוריו. אמר שהוא חייב פגישה דחופה איתי. מה אתה עושה? ואז אמרתי, בסדר, בטח. קבעתי איתו. נכנס אליי למשרד, ואמר לי, תקשיב טוב, אם אתה לא מבטל את חילוט הערבויות למשפחת עופר, ולא מבטל את שני החוזים שביטלת להם, אתה לא תמצא מקום עבודה בימי חייך. בבקשה, מה שאני אומר. אמרתי לו, את תגיד לי, אתה מאיים עליי? <coughs> אתה שפוי? זה פלילי. עכשיו אתה תקום, אתה תצא, ואני מאוד אשתדל לשכוח את האירוע הזה. כי אחת מהשתיים, או ששלחו אותך, וזה פלילי לאיים על, על החשב הכללי, פלילי גם לאיים על כל אחד. והדבר או, ולחילופין, אתה חלמת על זה בלילה. מה, המלאך גבריאל מוטרד מהערבויות של האחים עופר? אז תקוף תצא, אני לא רוצה לראות אותך יותר. ומה קרה? זה מה שקרה. לא מצאתי מקום עבודה בימי חיי, נאלצתי להיות עצמאי. אמיתי, אמיתי אני מספר לך. אז אתה יודע שאני החשב הכללי היחיד, למרות שיש לי את פרס הנפקת השנה בעולם, האוסקר של ההנפקות, פרס מנהל הכספי המצטיין של ישראל, פרס אות אביר איכות השלטון, אות המופת של עד עומת. וכל זה עד גיל 30. שתי פר... <laughs> לא, לא, אל תגזים. שתי פרופסורות, הצעת עבודה אחת לא קיבלתי, אחרי שסיימתי את תפקידי כחשב הכלי. אחת. הבאתי את ישראל מ-49 אחוזים מהכנסה לריאלית בארה״ב ל-62. בחיים לא צמחנו ככה. כי פוחדים <כי כי כי כי> <כי> <כי> שתחשוף <כי> את האמת? לא, מכיוון שכשאתה <כי> מחלט <כי> ערבויות <כי> לעופרים, <כי> לפישמנים, <כי> <כי> לדנקנרים, אז אתה רב איתם, הם בטח לא יציעו לך עבודה? השותפים שלהם לא יציעו לך עבודה? הקבלנים שלהם לא יציעו לך עבודה? סיימת את הקריירה. אז מה שאתה אומר בעצם, זה ש-99.9% מהאנשים מלבדך... אגב, שלא, שלא אנשים יחשבו חלילה שאני במצב לא טוב. ברוך השם, הפכתי להיות עצמאי, ידעתי להרוויח לא מעט כסף, אבל... אז רגע, אז, אז אולי... אנשים אז, שהם אז... טיפה פחות מוכשרים, הם מגיעים לאוצר ואומרים, סליחה, אני אסיים את הקריירה. זה מה שאני אומר, אז אני אומר, רק שנייה, אז אני אומר, 99% מהאנשים שיגיעו למקום שאתה היית בו, יחשבו על ביתם, יחשבו על ילדם, על ילדם, לא תהיה להם ברירה אתית מול משפחתם לשתף פעולה עם השחיתות הזאת. נכון. נכון. אז מה שאתה אומר בעצם, שלא יכולה להיות שום דרך אחרת. לא אני... אמרתי את זה. כרגע. זה אני... אתה אמרת. אני, כרגע, אני מבין. אבל אל תשכח, זה, זה לא יכול... שתמיד יש אנשים שיש להם חוט שדרה יותר חזק, נכון? ובסוף, מי מביא את האנשים האלה? שר האוצר וראש הממשלה. בסוף, אם יש לך ראש ממשלה או שר אוצר, שהם כבר לא תלויים באף אחד, הם לא צריכים כסף מטייקונים, הם לא צריכים מהם עבודה, הם כבר עשו את שלהם, יש להם כבר מספיק, ונשאר להם רק דבר אחד, אתגר מקצועי לעשות את המדינה הזאת נורמלית. יש כזה מישהו? לפחות בתיק האוצר? אני שם את עצמי לא. לבחירה כבר פעמיים. אני מדבר ראש הממשלה. יש שאלה משהו. טובה. יש כרגע מישהו, עזוב, אנחנו יודעים שביבי... אם היה, הייתי מצביע הסיכ... לו, לא הייתי מקים מפלגה. לא סתם הקמתי מפלגה, כי כבר לא נשאר לי למי להצביע. העיסוק הזה בבי-בי-בי-בי מושחת, בי בי פה, בי שם, בסדר, בסדר. אבל... אם אתה חושב שביבי יותר מושחת מאחרים, אתה מה זה טועה? אני לא חושב, אני, לפי מה שאני מבין ממך, המערכת היא מושחתת, יש לי שאלה אליך. ולכן מי שהצטרף אליה, נדבק בשחיתות הזאת בלאו הכי. אבל תלוי מה, תלוי מה. בוא ניקח לדוגמה את בני גנץ. הוא החליט להיכנס לפוליטיקה. הקים מפלגה, סבבה. בשביל להקים מפלגה, אתה צריך כסף. מי העמיד לו ערבויות? אלפרד אקירוב. עכשיו, הבעיה המרכזית שלי, הכלכלית המרכזית של ישראל, זה מחירי הדיור. נראה לך הגיוני שבני גנץ ינהל מדיניות שתוריד את מחירי הדיור? אז... זה האינטרס של אלפרד אקירוב מגדולי קבלני ישראל? אז איך בני גנץ יצליח להקים מפלגה? אז עצם זה... או, זה בדיוק העניין. למה היית צריך ללכת לקחת ממנו כסף? כי... כי... תעמיד okay. את עצמך, בלי כסף. או תשים כסף של עצמך. תשים כסף כמו שאני עשיתי. אני לא הלכתי לאקירוב, תביא לי כסף. אני שמתי כסף של עצמי, והקמתי את המפלגה. Put your mouth where your money is, והפוך. והיו כאלה? חוץ ממך, נניח? לא, אני הראשון.